התחלתי לדבר כשהמזכירה שלך ענתה, לא שהתבלבלתי, רק פחדתי מעט. סגרתי את הטלפון בנשימה כבדה, ניתקתי, לא ידעתי, לא חשבתי שחיכית לי, לא ידעתי, לא ניחשתי שחיכית עד שנמאס, ואת נמצאת בדרך אליי כבר עכשיו. היו לי תוכניות ומזימות איך אני אכבוש אותך, ואז את תיכנסי לתוך חיי, אבל בתוך הלב נשאר רצון אחד חזק, מרגש ולפנק אותך, כי את